שלום וברוכים הבאים למכללה הטכנולוגית של חיל האוויר. השיעור נלמד פרק במעבדת ספרתית י"ב בנושא מעגל, דגימה ושמירה. בניסוי זה נלמד כיצד ניתן ליצור אות מוגבל פס על ידי חיבור שני מקורות מתח AC סינוסידאליים המופקים בתדרים שונים. את האות שיצרנו נדגום על ידי מפסק מבוקר מתח בהתאם למשפט הדגימה. את האות הדגום נשמור לאחר מכן על ידי קבל ונשחזר אותו על ידי מסנן מעביר נמוכים, לואו פס פילטר. ציוד נדרש לביצוע הניסוי, תוכנת מולטיסים. בשלב הראשון של הניסוי נפעיל את תוכנת המולטיסים דרך לחיצה על האייקון בשולחן העבודה ונבחר את הרכיבים המתאימים לנו לניסוי. תחת קטגוריית Sources נבחר ב-AC Power שני מקורות מתח, את מקורות המתח נסכום באמצעות ה-Voltage Summer. שימו לב שרכיב זה מכיל 3 כניסות. מאחר ואנו מעוניינים לסכום רק 2 מקורות מתח ולא 3, את הכניסה השלישית נחבר לאדמה, כך שבסך הכל תתבצע פעולה של מקור מתח 1 ועוד מקור מתח שני ועוד 0. את מקור המתח AC הראשון נכוון על 1 וולט בתדר של 1 קילוהרץ, ואילו את השני נכוון על חצי וולט בתדר שונה, 3 קילוהרץ. באמצעות מכשיר הסקופ, או בשמו המלא אוסצילוסקופ, נוכל לראות את האות אשר יצרנו בכניסה למעגל. אות זה מכונה אות מוגבל פס, משום שרוחב הפס של האות יהיה לכל היותר 3 קילוהרצים, כתדר המרבי של האות שהתקבל בכניסה. לאחר שראינו את צורת האות שאנחנו יוצרים במעגל, נוכל להמשיך ולעבור לשלב הבא, שהוא חיבור רכיבי דגימת האות. את האות נדגום באמצעות Voltage Controlled Switch, מפסק תלוי מתח, או מפסק מבוקר מתח. את הדק המינוס של המפסק נחבר לאדמה, ואת הדק הפלוס נחבר למתנד. את המתנד תוכלו למצוא בקטגוריית Sources בשם Clock Voltage. שימו לב, על פי משפט הדגימה, תדר המתנד חייב להיות שווה ל2B, או במילים אחרות, לפעמיים מרוחב הפס. מאחר ורוחב הפס של האות שלנו עומד על 3 קילוהרץ, אנו צריכים לבחור תדר המתנד 6 קילוהרץ. במקום 6 קילוהרץ נבחר 8 לצורך טווח ביטחון. לאחר חיבור מעגל דגימת האות, נשמור את האות הדגום שלנו באמצעות קבל, אשר ערכו יהיה שווה ל1
לאחר דגימה ושמירה של האות, נשתמש ב-Low Pass Filter. בתוך קטגוריית Sources נבחר בטרנספר Function Block ונחבר את המסנן מהאוויר הנמוכים להמשך המעגל. האות אשר יתקבל במוצאו הוא האות המשוחזר. כעת נחבר את הערוצים הנוספים של הסקופ כדי להציג את האות הדגום ואת האות המשוחזר. סימון הערוצים בצבעים שונים יסייע לכם להבדיל בצורה טובה יותר בין האותות השונים המוצגים על גבי הסקופ. לאחר חיבור ערוצי הסקופ, נשנה את חדות המסנן. חדות הלופס פילטר מתארת עד כמה המסנן יסנן את אות המתח בכניסה בצורה טובה יותר, ויפיק אות מתאים במוצאו. ככל שהפרמטרים יהיו גבוהים יותר בערכם, האות המשוחזר יהיה מסונן טוב יותר ויהיה נאמן יותר למקור. כעת נוכל להשוות בין 3 האותות שהתקבלו על גבי ערוצי הסקופ השונים. האות הדגום, האות שיצרנו מלכתחילה, והאות המשוחזר שנראה דומה למקור. נעצור את הרצת הסימולציה ונשנה את תדר המתנד מ-8 קילוהרץ ל-10 קילו, ל-20, ל-50 ול-100 קילוהרץ כדי להשוות מתי יתקבל אות משוחזר נאמן יותר למקור. נוכל להבחין שככל שתדר המתנד גבוה יותר, המתנד ייצר יותר פולסים. בהתאם, המפסק תלוי המתח יבצע יותר דגימות. יותר דגימות משמעותן אות משוחזר נאמן יותר למקור. כעת נחזיר את תדר המתנד ל-8 קילוהרץ ונשנה את חדות המסנן. על ידי הפרמטרים A0, B0, B1 ו-B2 נגדיל את חדות המסנן, ועל ידי כך נשפר את האות המשוחזר. כעת נשנה את ערכי תדר המתנד ונבחין שגם חדות המסנן וגם תדר המתנד משפיעים על נאמנות השחזור. לסיכום, ככל שתדר המתנד יהיה גבוה יותר, יהיו יותר דגימות, ואות המשוחזר יהיה נאמן יותר למקור. בנוסף, ככל שמסנן הלופס פילטר יהיה חד יותר, האות המשוחזר יהיה מסונן בצורה טובה יותר, ויראה נאמן ודומה יותר למקור. עד כאן פרק ראשון בהכנה לבגרות, ניסוי 1 במעבדת תקשורת ספרתית בנושא מעגל, דגימה ושמירה. שיהיה לכולם בהצלחה בבחינת הבגרות.